השבוע התחלנו לקרוא את האות מ"ט בשערי עבודה לרבנו יונה, בואו נקרא אותה קצת יותר. אחרי הביאור הזה, החי ייתן לליבו וישים כל מגמתו לעבוד את בוראו תמיד, בכל לבבו, בכל נפשו, בכל מאודו, כדי להשיג מעלה כמעלת הגדולים אשר בארץ, מעלת אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון ודוד ושלמה, כי הם לא עשו בעבודת בוראם רק כפי כוחם והשגת ידם. אנשים לפעמים חושבים, אני לא יכול. אין לא יכול. אם לא היית יכול, השם לא היה מצווה אותך. ואם הוא ציווה, אז זה מה שאתה יכול. השם ביקש ממך רק מה שאתה יכול, לא יותר ממה שאתה יכול, כי הוא לא מנסה, לא בא בטרוניה, הוא לא מנסה לבקש מאדם שהוא לא מסוגל. אין דבר כזה. אין מציאות כזאת. מה שאתה יכול לעשות, תעשה. הנה תראו. תראו שהקדוש ברוך הוא לא מבקש מהאדם מה שהוא לא יכול. שזה ראייה ברורה, שזה הרבה ראיות, זה ראייה אחת פשוטה. תראו את פרשת כי תצא למלחמה לאויביך, ונתנו אדוני אליך ואליך, ושבית על שביו, וראית בשביה של תפארת תואר, וחשקת בה, ולקחת לך לאישה, ועבדתה אל תוך ביתך, הגיל לך את ראשה, ועשתה את ציפורניה, והסירה את שמלת שביה מעליה, וישבה בביתך ובחייתה את אביה ואת אמה ירח ימים, ואחר כן תבוא אליה ועלתה ונתה לך לאישה. מה זה? מה הולך כאן? עם ישראל יוצאים למלחמה, מי יוצא למלחמה? להזכיר לכם, דרוש משה רבנו, כולם קדושי עליון, קדושי עליון שאין להם מושג במוח, בחשיבה שלהם, שעד כדי כך שבפרשת קורח שאנחנו נראה עוד מעט, עוד שבועיים, אנחנו נראה שמה שאשתו שלא מבלבלת בשביל לגרש את אותם שבאו לחלוק על משה, היא בסך הכל הוציאה את ה... מתפחת וסריקה את שערות משה וכולם ברחו, כל העדה כולם קדושים. שתבינו באיפה האנשים האלה היו בכלל. און בן פלט, הוא איתנו בחבורה, לא משנה, הוא יציא את השערות, ברחו כולם, וכאילו ראו את הצד הטוב. ומי הולך למלחמה מתוך אותם אנשים צדיקים? מי האיש הירא ורך הלבב ילך לישוב לביתו, הירא ורך הלבב בעבירות שבידו. אפילו סך בין תפילה של יד לתפילה של ראש, וגרם לברכה שאינה צריכה חוז אווירה היא בידו וחוזר אליה מאורחי המלחמה. זה האנשים שיצאו למלחמה, קדושי עליון. ומה זה המלחמה הזאת? השיר אומר, והיית בשבעה שתפס תואר מי זאת? גויה! אשת, הגמרא במסכת קידושין, אשת אפילו אשת איש. גויה, אשת איש. יפה, היו רגילים להוציא את הבנות שלהם למלחמה, ואת הנשים שלהם מקשצים אותה, והם מכשילים בהם את עם ישראל, וככה ידעו שהם מנצחות במלחמה. זה היה הפטנט שלהם. ובשביל להם את השמאלות הכי יפות, בגלל הכי יפים, ככה רוצים להכשיל אותם. מה אומר הקדוש ברוך הוא? ראית בשביעה של תפארת תואר. חשקת בה. ולקחת לך לאישה. ואת פה איזה רבי אחד, קדוש עליון, רואה איזה אחת, שוודי, אינדיאני, יפהפייה, מצא חן בעיניו, ואומרת לו, תורה, קח. מה קח? הוא נשוי, אפילו אם הוא נשוי, זה לא משנה. יש לו אישה בבית, הוא לא מביא אותי שם. והוא מביא, גויה! חשקת בה. ולקחת לך לאישה. יפה. איך זה יכול להיות שהתורה מתירה דבר כזה? וואו, תירה לקחת גויה הביתה, לתת לה לעשות אומנם איזה תהליך, וסירה את שבעת שבעה מעליה, ושתה בתיך וכתה, אחר כן. אבל איך התורה מתירה דבר כזה? רואים חז"ל, ירדה תורה לסוף דעתו של אדם, והתורה ידעה שאם הקדוש ברוך הוא יתיר אותה, הוא ייקח אותה באיסור. זאת אומרת, אדם לא יכול לעמוד בזה. בגלל שהוא לא יכול לעמוד, התורה התירה את זה. אז הנה אתה רואה כאן שהתורה לא ציוותה מעולם לדבר שאדם לא יכול לעשות. אין ציווי בעולם בתורה שאתה לא יכול ושם מה אתה עושה. אין דבר כזה. אם השם ציווה, אז אתה יכול. זאת אומרת, היכולת נמצאת ביד כל אחד ואחד לשמור ולקיים את כל התורה כולה. ואף אחד יכול לבוא בטענה כזאת ולומר, אני לא מסוגל. לא מסוגל, אתה צודק. אתה צודק במילים שאמרת, לא מסוגל. לא מסוגל פירושו דבר, לא הסתגלתי, לא התרגלתי. נכון, אז תסתגל. תסתגל. גם אנשים שבאים היום להתגייס, הם לא מסוגלים לכלום, לא רגילים לכלום. הוא יכול להיות רגיל לישון כל יום עד 12, הוא יכול להיות רגיל לאכול כל היום חטיפים ולשתות קולה, ולשב ולשחק עם הטלפון, פתאום מגיע לצבא, הלו, הקם מחר בחמש בבוקר. איזה חמש? ואתה חשבתי נראה. אתה תקום כמו תתנה. מה אתה, תרוץ?
מה, אתה לא תאכל שטויות, ולא לך זמן, ויקרעו לך את הצורה, והכל יהיה בסדר, אתה תהיה חייל על הכיפה. איך זה יכול שאתה עושה את זה? כי אין לך ברירה. ברגע שאין לך ברירה, ואתה מבין שאתה חייב, אתה פשוט עושה. כל הבעיות של האדם מתחילות מזה שהוא חושב שיש ברירה. בשביל זה השם כפה לנועה כגיגית במעמד הר סיני. כי תדע לך, אתה חייב להבין שאין לך ברירה. אין לך ברירה. רבותיי, לחיות כמו גוי זה לא ברירה. אני תמיד אומר, אמרתי לכם, שאני טוען שאין דבר כזה בחירה. אין בחירה, אמרו. מה? כתוב שיש בחירה. אני אומר לכם, חברים, אין בחירה. מה זאת אומרת, אין בחירה? אני אגדיר, אני יכול להוכיח את מה שאני אומר. אני יכול להגיד מילים, אבל תריך הוכחות, אז אני אוכיח. אני שאל, אם אני נכנס לשאול למסעדה ואני מבקש אוכל, ומביאים לי צלחת אחד ואומרים לי, שמע, יש לך שם בחירה. אם צלחת אחד עם אוכל טעים, טעי, נקי, וואו, פרה שנשחטה, כבש שנשחט לפני חצי שעה, וואו, אליפות, איזה אוכל, אין דברים כאלה. הטבח הכי טוב עשה אותו, הכל נעשה בצורה הכי מושלם. ואומרים לי, שמע, יש לך בחירה, או זה, או שמביאים לך מצד שלי אוכל, מקולקל לפני שבועיים, שאפילו נפסל לאכילת כלב. ואני אומר לך, תבחר, זה או זה. יש בחירה או אין בחירה? אה? אפשר לבחור? אתה תגיד, רגע, אתה נורמלי, מה עולה על דעתך בכלל שאני אבחר את זה? אתה מביא לי אוכל מקולקל, מלוכלל, ליד מה? השתגעת לגמרי. אני מביא לך שתי צלחות, אחד גחלים ולוחשות שנראות כמו זהב גם בצבע, וזהב, תבחר, זו בחירה? אני מביא לך לאכול סמה מוות או אוכל בריאות, זו בחירה? אני שואל. הקדוש ברוך הוא אומר לנו בתורה, ראה אנוכי נותן לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרעה, ובחרת בחיים. מה? לא הבנתי, עוד פעם אני חוזר. ראה אנוכי נותן לפניך היום את החיים ואת הטוב. חיים וטוב, וואו. המוות והרע, אימאלה. והפסוק ממשיך, ובחרת בחיים. אני מצווה אותך, אני ממליץ לך, תבחר בחיים. אני מחזיק עכשיו במסעדה שתי צלחות, אוכל מקולקל, חוץ מכבודכם, תינופת, בר מינן, ואוכל הכי טעים. אני אומר לך, תשמע, יש פה שתי צלחות, תשמע לי, תבחר את זה. ממש תודה רבה לך. איזה מזל שאתה פה, מה הייתי עושה בלעדיך, לא יודע מה הייתי בוחר. מה בר מינן? מה הקדוש ברוך הוא בכלל אומר עם התורה, תשמע, חיים והטוב, אמרת, בחרת בחיים, מה אתה צריך להגיד את זה? תשובה. יש אוכל, שיש אנשים אלופים בעולם, חוקחת אוכל הכי מקולקל בעולם, ולהראות לך שהוא הכי טעים. עם תבלינים, עם הכל, הוא מעלים לך את הריחות, הכל נראה טוב. אבל האמת, מוות בסיר, זה גיהנו. ויש אוכל שהוא באמת טרי וטעים. אבל לך, אתה בחר ובחרת בחיים, תקשיב לי טוב. זה נראה טוב, נראה טוב. מריח טוב, אבל בר מילה מאיש בפנים. סלמונלה, דאץ, ורדי עקינים, עשר עם הכל מצרים בפנים. וזה, גן עדן, שמע לי. יכול להיות שאפילו זה יראה יותר טוב. כי השקיעו בו, כי מטבע הדברים, הרוצה לשקר הכי כדותו, אז הוא מנסה לעשות את זה הכי יפה, כדי להסתיר משהו. רבותיי, כן הוא בענייני עולמנו. תדעו לכם, הטוב מכוסה בשחור. הדוסים הם שחורים. התורה נראית שחורה, חלילה, שחורה אני ונבא בנות ירושלים. נראית שחורה, נראית קשה, וואו, דוסים, פנאטים, כל הבלבולי מוח. הרחוב נראה, כאן העדן, איזה יופי, הכל נוצץ, הכל ברוז. אח שלי, זה לא בחירה, זה בחירה. נדע לך, זה בכי שאתה רע מאוד. הבחירה הזאת, אם היית מתבונן, היית מבין שאין כאן בחירה בכלל. אין פה מה מול מה. שיש שני דברים טובים, אז הבחירה היא קשה. באמת, אני לא יודע, זה או זה. לבחור טוב, מאוד יותר טוב, זה קצת קשה. אבל שני דברים שהם אחד טוב ואחד רע, אתה צריך להיות רק קצת חכם ולזהות את התרמית שיש כאן מאחורי הדבר. רבותיי, יצר רע קוראים לו צייד הרמאי. יצר רע נקרא צייד הרמאי, הוא אלוף העולם לצוד לך ברמאות שלו. אם האדם לא ידע להיות בורר פסולת מתוך אוכל, לדעת לברור מהעולם הזה את הטוב ולזיז את הרע לצד ולזרוק אותו, הוא יהיה מסכה לעד למצח נצחים בעולם הזה ובעולם הבא. רשעים יורשים פעמיים גיהנום, גם פה בעולם הזה, גם בעולם הבא. רשעים פעמיים גיהנום.
משנה שברון שברם, הרשעים משנה שברון, משנה זה שניים, כמו לכם משנה, משנה שני שברים, עולם הזה ועולם הבא. צדיקים בארצם ירשו משנה, בארצם, בעולם הזה ירשם משנה, בעולם הבא יש פה ירש משנה פה כפול, גם פה וגם שם. מי שחי בעולם הבא כאן בעולם הזה זה הצדיקים, כבר פה מתחילים את העולם הבא, כמו שגמר מסרד ברכות, ברכות אחד את השני, עולמך תראה בחייך. אתה תזכן לראות את העולם הבא כבר כאן בעולם הזה. וזה כך כותב בעל הסולם, שזה המציאות של תורה, המציאות האמיתית של התורה, שאדם שזכה לפקיחת עיניים בתורה, האדם הזה חי בגן עדן כבר פה. עולם הבא זה לא הבא, זה הבא כאן, זה לא שם. וצריכים לדעת רבותיי שהצדיקים חיים פה כבר בעולם הבא. הרשעים פה כבר בגיהנום. לא טוב לו, רע לו, רע לו במה שיש לו, רע לו במה שיש לאחרים. הכל מבולבל אצלו. אין לו שום דבר שמונח במקום. הראש שלו כולו מלא בלבול. תדעו לכם, שהבחירה שיש לאדם בעולם הזה, הבחירה שיש לאדם בעולם הזה, היא כל כך פשוטה, כל כך פשוטה, נראית מסובכת, אבל כל כך פשוטה. מה הסיפור שיש על רבי יהושע בן לוי? שרבי יהושע בן לוי היה הולך עם אליהו הנביא, אז הוא ראה, ספרתי לכם את זה פעם אני חושב, אז הוא הלך איתו בדרך והוא ראה שתי חנויות, אחד מוכר בשר נבלה, סירחון, זבובים, בר, מינן, איש הרמות שם, ועומדים שם בתור מאות אנשים, לידה, לא תגיד זה מרחק תביא לחמה, לידה, חנות בשר תלה טרי, הכל נקי ומבריק, איזה בשר, באיכות הכי טובה, בביזיל הזול, והוא יקר ומסריח. ובזאת אין אף אחד, בנקייה והיפה והזולה אין אף אחד, ובעיקרה והמלוכלכת והשם ירחם עומדים בתור. יאו הנביא שאל את רבי יהושע בן לוי, שואל את הנביא, תגיד לי איך זה יכול להיות? הייתכן כדבר הזה? איך זה יכול להיות שפה הכל מלוכלך וכולם באים, ופה כל כך נקי ולא באים? אמר לו, תדע לך, זה מה שיראית לך, זה רק מראה לך מה יהיה בימות המשיח. בימות המשיח מקומות של עוון ועבירה, של לכלוך, של תינופת, יהיו אנשים יעמדו בתור. ואילו בבתי מדרשות, אנשים עושים טובה שמגיעים ללמוד תורה, עושים טובה שבאים להתפלל. שר תלה טרי, נקי. מה זה? חינם, לכולה חבוב, בלחמי ושתו ביום הסחתי בלא מחיר לחם וחלב. איפה יש בלא מחיר לחם וחלב? תורה משלה לחם וחלב בלא מחיר. מה אני בחינם ואתם בחינם? אין דברים כאלה. וזה רבותיי, כל אחד צריך לדעת הבחירה בעולם הזה למי שמתבונן, למתבונן. אני חוזר עוד פעם למתבונן. מי שלא מתבונן, אין לו בחירה. הוא פשוט אוטומטית הולך לרע, אוטומטית לרע, הוא נשאר לשם ישר. מי שמתבונן, איך מתבוננים? מי שבא לשיעורי מוסר. איך מתבוננים? מי שיושב ושומע דברי תורה, דברים שהם נמסרו בסיני, מי עם הקדוש ברוך הוא למשה, ומשה ליהושע, יהושע לזקנים, זקנים מביאים, וכך נמסרה התורה הלאה והלאה, דובנו, אנו, מגדולי הראשונים, מגדולי התנאים, מגדול הנביאים משה רבנו ליהושע משרתו, ועבר ועבר עד שהגיע אלינו מהראשונים לאחרונים ואחרוני אחרונים. לאוזן שומעת תוכחת חיים בקרב חכמים תלים. זה האדם שקנה חיים, זה האדם שקנה שלווה, זה האדם שקנה יושר, זה האדם שקנה לעצמו עולם הזה ועולם הבא. חיים הם למוצאיהם ולחום בשרו מרפא, כי רפאות היא לשוריך ושיקוי לעצמותיך. אין בעולם רבותיי משהו שמכשיר את האדם להיות ישר ושלב ונוח ונינוח ורגוע כמו התורה והאמונה שמקנים לו את הדברים הללו. עד כדי כך שאנשים שיש להם מלא מלא כסף, קצת ניסיון קטן לשובר להם את הכל, והם נופלים למרה שחורה, הם נופלים למחלות נפש ובר מינן מה לא. ואילו האחרים רבותיי יכלו לעבור תופת ולעבור שואה ולהתחיל חיים חדשים. תופת! והם מתחילים את הכל מחדש. הם חיים באמונה והם יודעים שאין אמונה בינה בין צדיק וישר הוא. יש בחירה יותר טובה מזו. הרי הכסף שהאדם נשען עליו לא תמיד יוכל להישען עליו. מישהו אמר שתמיד שיהיה לך הכסף. אבל המשענת שאדם נשען על בוראו היא קיימת לנצח. כסף הלך, כסף ירוק. מי שנתן את הפרנסה של היום ייתן מחר. השם נתן, השם לקח, כמו שנתן יכול לקחת, כמו שלקח יכול לתת. אז האדם הזה יש לו שלווה. זה סוג של ביטוח שאי אפשר לקנות אותו באף אחד.
זה סוג של ביטוח שזה כל כולו יש לך. אתם יודעים, פעם הגיע אחד, מי זה היה? כמדומני הרב חוזה מלובלין, כמדומני, הגיע אליו תלמיד אחד שהיה עשיר ורבוי שאין דברים כאלה. אז הרבי דיבר תורה שלמה על עניין הכסף, עניין הממון, שלא תאמר כוכי ועוצם ידי. תדע לך שהשם הוא שמוריש ומעשיר, משפיל הפרומם, מגביה שפלים, הדעה הזו משפיל ג' דעת, מגביה שפלים עד מרום. השם הוא, הוא שולט בעולם, שום דבר לא שלנו, שנת שמיטה כדי שתדע, כי לי כל הארץ, האדמה לא שלך. שום דבר לא שייך לך. תן לו משלו שאתה ושלך שלו. אז הוא שומע את הרב, ובלב שלו אומר, הלאה, הלאה. זה אמור אנשים אחרים, עליי. הרי יש לי סלינות, יש לי עוניות, יש לי... יש בתי חרושת, יש לו עשרות בתים בשכירות, יש לו מפעלים. אם זה ילך, זה יישאר. אם זה ילך, מה הסיכוי שכל זה ילך מכה אחת? סיים את השיעור הרבה, שמע את הכל, זה קם בעלה. הלך לביתו, בדרך עבר ליד בית של כומר אחד, נכנס בו רוח של טומאה בר מינה. פתאום באנו להמיר את דתו למזרוב הזה. אה? וואח, הוא רוצה להמיר את דתו. לא יודע מה לעשות עם עצמו. הלך דפק בדרך של הכומר. אה? יהודי, מה אתה רוצה פה? הוא רוצה להתנצר. אז אני רוצה לך, לך, לך. אתם מבלבלים את המוח, אתה רוצה עכשיו לעשות מצחוק? לא, בכל הלב, בכל הנשמה, הוא מרגיש משיכה על ה... אבל אני לא מאמין לך. אני מוכן בתנאי אחד, אני מכיר אותך. אתה יהודי עשיר גדול, אתה תבוא ומוכר ומורם בעם, מוכר ומכירים אותך אצל היהודים, אתה תסכים להיות נוצרי. אני מוכן בתנאי אחד, תחתום לי פה על דף, שאם אתה לא מתנצר באמת, כל הרכוש חבר אליי. זה מרוב שהיה נעות, יום שהוגע. עכשיו אתה רוח שטות, רוח טובה, חתם לו. זה היה קורה אבסולוטה, מה השתבלה שם, איזה דג. פלא, זה עבר 10 דקות, פתאום זה נפל מהחלום שלו. מה עשיתי השם אחר עליו? אני גוי, נוצרי, עובד עבודה זרה. אז אני אקום, אני לא סתום השתגעתי, תן לי, תן לך שום דף. כל הכסף שלך יהיה שלי. תהיה נוצרי, או שאתה כל הכסף שלך שלי. אני בצדי, אכפת לי מהנצרות, הלוואי תהיה, אם תיקח כל הכסף שלך. מעניין אותו נצרות. גזל. זה התחיל לבכות את הנשמה שלו, הלך לו כל הכסף, זהו. נוצרים לא יהיו בחיים, יש לי אישה ילדים. אין מצב כזה. הלוך ילך ובכו. בוכה, בוכה, הולך ברגל, עד הבית של החוזה מלוויין. עוד הרב, אלו, הרב דופק בדי אדם, אמר, נו, אתה יכול להיות אני ברגע אחד או לא יכול להיות? הרב קרא את המחשבות שלי? אבל תגיד לי, איפה אתה? מה אמרת? אני, יש לי שדות, יש לי קרמים, יש לי מפעלים. מה? שנייה אחת תסתכל עליך כלום? מה אני אעשה? נותרתי ערום וחוסר חסר כל. אמר לו הרב, עכשיו אתה מאמין? מה אוקיי? מה אתה מאמין? אני מאמין שהכל בידו יתברך, ואני מאמין שהכל הוא וביתו, והוא יכול להשפיל את האדם מלמעלה ועד למטה. אומר לו, אוקיי, חשבת השאלה, ואתה מאמין שהשם יכול להרים את האדם מלמעלה עד למטה? מלמטה עד למעלה? אבל מה אתה, אחי מוריד, יכול לעלות? אמר לו, לך הביתה, הכל בסדר. מה אמרו לו שזה? לך הביתה, הכל בסדר. והוא משמע, כל הבית של הכומר עלה באש, הכומר בעצמו נשרף, ברוך השם, היה כבר. אם אני אבין הכל, הכל הלך לעזאזל, אמר תראה מה זה, בשנייה אחת היה עשיר, יעני, הכל חזר למקומו שלו. מה אתה מאמין בעצמך? מי אתה בכלל? קדוש ברוך הוא שתפח שמו ויתעלה לעד, הכל בידו יתברך. וזה אדם צריך לדעת, יש בחירה בעולם, אבל רבותיי זה מובן, במובן מאוד מצומצם. הבחירה היא למי שלא מתבונן, מי שמתבונן לבחירה אפילו לא מתחילה. לך שאל עכשיו סוחר יהלומים, ותן לו לבחור בין... איך זה נקרא אבן שדומה ליהלום? מרכיז, איך זה נקרא? זרקונים? תגיד לו, תבחר בן זרקון ליהלום. תגיד לו, מה אתה סתום? מה זה? תביא לו אבן סברובסקי, תגיד לו, בוא תחליף. מה אתה משוגע? זה שווה 5 שקל. על מה? מי שלא מבין ביהלומים,
יכול להיות שתהיה לו בחירה. מי שמבין ביהלומים, אין מציאות שתהיה לו בחירה. אוטומטית הוא יזהה את היהלום והוא ייקח אותו. רואה איפה הבעיה מתחילה שמתחיל להיות לאדם כביכול בחירה? איפה? בזמן שהוא לא מכיר את התורה. בזמן שהוא לא מכיר את המצוות. בזמן שהוא לא מכיר את הקדוש ברוך הוא. בזמן שהוא לא מכיר את היהדות שלו. לא מכיר את גודל הנשמה שלו. פה מתחילה בחירה. למה? רגע, מה הוא מסתכל? מה הוא מסתכל? ענת רגע! רגע, זה דתיים, כולם מתנדנד. מאוד, תורה, אסור, אסור. פה הכל מותר. מה השאלה לך? תגיד, אתה נורמלי? הוא יגיד לך הפוך. אין בחירה בכלל. איך אפשר לבחור בדבר כזה? דוצ'י! אצלו גם אין בחירה. מי שברחוב אין לו בחירה. תדעו לכם, אין לו בחירה, אין לו בכלל הבאמינה לחשוב על כיוון תורה. אני שואל לכם שאלה, חלילה, אם אני היום ברחוב, לא אין לי אפילו הבאמינה לחשוב על מקום תורה. מה זאת אומרת? עזוב את הג'ינס, עזוב את החולצה של הטריקו, וואלה בכל הסעים, בכל הלווים, בכל הסוגים, עושה שריר, עושה מגיעה פה, מסובב, הכל זז, שרשרת חי, מוח מת. מה יותר טוב מזה? סיגריות, סמים, נטף, ושחלת, גרס, מס, אדם, עננים, אחי, אוכל כל מה שזז, לא זז, מזיז ואוכל, הכל בסדר, מה אתה רוצה? מה לא טוב? לא שבת, לא חגים, עירוב תבשילים, אני מערבב אותם לבד. מה אתה רוצה? רובי חצרות, וכל החצרות זו גם ככה מעורבות. מה אתה רוצה? ערבוב בין נשים לגברים? יש. הכל מעורבב אצלנו. המוח מעורבב, אנשים מעורבבים, כולם מעורבבים, מערבבים את כולם. מה יש לו? יש לו בחירה בכלל? רבותיי, לשתי הצדדים אין בחירה, תדעו לכם, מי שבתוך התורה אין לו בחירה בכלל. אין לו בחירה להסתכל לצד השני כי הוא מבין שזה רעל. מי שמבין שזה רעל, אין לו בחירה לבחור בין זה לזה. ומי שבצד השני, רבותיי, לא מבין כלום, אין לו בחירה בכלל, כי הוא לא מכיר בכלל את היהדות שהוא יכיר אותה בתור יהלום כדי לזהות אותה. מה צריכים לעשות? אנחנו צריכים להגיע למצב שביטלנו את הבחירה. איך אני מבטל את הבחירה? ברגע שאני לומד את התורה, ושאני מקיים את המצוות, והנשמה שלי מהירה, לא חסר לי כלום ואני לא רוצה כלום. אין לי בחירה יותר, הבחירה שלי מובנת ומובהקת וטוב לי, ואין שום סיכוי שאני ארצה משהו אחר. וזה רבותיי עבודה שצריכה להיות לאדם יום יום. כי אם אין אתה עולה מעלה מעלה, כל כך אתה יורד מטה מטה. אין דבר כזה. טוב, השגתי את הבחירה הנכונה ואני בפנים. אין אני בפנים. אם אתה לא תתחזק כל יום, אם אתה לא תיקח את עצמך לתוך התורה, לתוך הלימוד של התורה, לתפילה, להיות עם הראש בתוך התפילה, ואני תפילה, להתפלל עם הלב, עם הנשמה, לא להתפלל רק מהשפתיים ומהעיניים, אלא ממש לחיות את התפילה. תרגיש אחרי תפילה אני לא אותו אדם, מספרים על החזון איש, שהחזון איש היה אומר, כל אדם חייב ללמוד מוסר, חוץ ממני. איזה יופי, הנחה לרבנים, מה זה חוץ ממך? היה אומר החזון איש, אני לא צריך ללמוד מוסר. אני שאני מתפלל 18, מרוב שאני דבק בקדוש ברוך הוא, אני יוצא מתפילת 18 כמו אחרי שיחת מוסר, כמו אחרי שיעור מוסר. ככה היה החזון איש. ככה הוא היה. מרגישים אחרי שאתם מתפללים תפילה טובה, עם כל הלב, עם בכי, עם דמעות, עם הרגש, איך אתם קמים ויוצאים לתפילה? כמו אחרי שיעור מוסר, ויותר מזה גם. אחרי שאומר, אני לא צריך את זה. אני בתוך התפילה בשבילי זה שיעור מוסר הכי גדול. היה לומד מוסר. היה לומד. אמר, אני לא צריך את זה. אם תשאל אותי, אני לא צריך את זה. צריך את זה בשביל הידיעה, אבל חוץ מזה, התפילה עושה לי את זה. זאת אומרת, רבותיי, אם אדם באמת מרגיש דבקות בשם יתברך, וזה הטעם הכי טוב בעולם, אין יותר טעים ומתוק ואני קרבת אלוהים לי טוב, אז הוא לא צריך שום דבר. אדם שמרגיש מתיקות בתורה, הוא לא צריך שום דבר. אין לו בחירה. אין לו בחירה לצאת מזה, כי בן אדם שטעים לו, שואל אתכם שאלה, אם אתה אוכל עכשיו סטייק טעים, אני אקח לעצמנו את העולם הזה הגשמי. סטייק טעים, זה אוכל טעים שאתה מאוד אוהב. יש לך בחירה עכשיו לקום? מה, תשגע אותי עכשיו, תהיה לי לחזור. צריך סטייק. יש סיבה שעכשיו תקום קצת החוצה? אפילו מי שאוהב לעשן סיגר, באמצע הסטייק, הוא לא יצא לעשן סיגר. אחרי שהוא ירגיש, תביטנו ככה, שתדעה. עכשיו, מעלה עשן כל שהוא רד. יאללה, בוא נצא. אבל בתוך הסטייק, מי זוכר עכשיו שיש דבר כזה, משהו אחר חוץ ממשהו עכשיו, עם ראשו ורובו, כול כולו בתוך הסטייק. הוא בפנים. אז הוא נעים לו, כיף לו, הוא נהנה מהאכילה. שטוב לי, הכל בסדר. אתם יודעים, בחור שנמצא בישיבה ולומד, כל עוד הוא לומד טוב, הכל בסדר.
כל הבעיות והצרות של הקלקולים והבלבולים, ופתאום הוא יוצא החוץ ופתאום הוא מחפש ישיבה חדשה. זה בזמן שהוא לא לומד. הוא הפסיק ללמוד. הפסיק להיות לו מתיקות בלימוד התורה. נגמר. אז מתחילה הבחירה. למה? הוא לא פה. אם הוא לא פה, אז הוא ככה חושב. אמרתי לכם פעם, הרבה פעמים היה, הרבה פעמים אני חושב, אמרתי לכם את זה, חמי עליו השלום, הרב בנימין יהושע זילבר עליו השלום, שהם גדולי הדור. היה מברך את הילדים, היה שם יד על הראש, והיה אומר, יהי רצון שיהיה לך חשק גדול בלימוד התורה הקדושה. זה הברכה. יהיה לך שיש חשק גדול בלימוד התורה, כבר הכל בסדר, לא צריך שום דבר. צריך להבין שאני צריך להגיע למצב שאין בחירה יותר. אדם התחתן. תראי, אצלנו בספר, אצלנו החרדים כותבים בהזמנה, ראובן, עין בית ג' עין בת גילו, מה זה בת גילו? בת גילו, זאת אומרת שזיווגו אותה מן השמיים. ברחוב כותבים עבל. עבל זה אבל. עין בחירת ליבו, הוא, יענו הוא, בכלל, הוא בחר אותה, כי יעקב בחר לו, יא, ישראל סגולתו, אני בחרתי. חזק וברור, אם אתה בחרת, צריך להיות שתהיו כל החיים ביחד. היום מי שמחזיק יותר מחמישה חודשים נקרא שורד. מה זה כל הגירושים האלה? אתם יודעים כמה גירושים? יותר מאלה שבאים להירשם לחתונה, באים להירשם לגירושים ברבנות. אומרים שמדינת ישראל יש 110% גירושים. אמרו, איזה יכול להיות 110%? אין יותר מיה. אמרו, לא, יש כאלה שמגרשים פעמיים, זה נהיה 110. זה מצחיק, זה מזעזע. אמרו, גרש פעמיים, זה גרוש 4 פעמים, זה גרוש 8 פעמים. אמרו, מה זה פה? מה הולך איתכם? בחירה כליבו, אם בחרת, איך פתאום נגמרה הבחירה? הוא בחר בה, כשהוא נדלק, ועכשיו הוא נכבה. אם אפשר לדלק, אפשר גם להיכבות, לא? אצלנו לא נדלקים. בחירה כליבו, זו יעודו נידה מן השמיים, זהו זה, סע. אז הוא תמיד יש לו בה את המשיכה, את הקשר. למה? מה מיוחד אצלנו בתורה? התורה תמיד דאגה לאישה. והתורה דאגה גם לגבר. שיהיה שלמות בבית. שיהיה אחדות. שתישאר אהבה ואחווה. כי מצד השכל, אין היגיון שאיש ואישה יחיו ביחד יותר מ... אני חושב ששנה זה היה צריך להיות צעשיים של גין. איך? שלמה המלך אומר, הוקר רגליך מבית רעיך, פן יסבעיך ויסנאיך. זאת אומרת, אפילו שחבר טוב מאוד, אל תלך לכל יום. אוי, הוא כבר אומר, וואה, דפוק כזה עוד מעט מגיע עוד פעם, דודניק כזה. הוא כותב על הדלת, ברוך אתה בבואך, ברוך השם בצדך. טוב שבאת, אבל ברוך השם שתלך. צריך רחוק מתוק. דווקא כשאתה לא בא הרבה, אז וואה, אני גאה, אני נשמח, יופי, יש התלהבות. רגע שזה נהיה יותר מדי, מאבד טעם. אמרתי לכם, גם ילד שאבא שלו יקנה לו היום, תראו הדור שלנו משופע בכל השטויות של העולם. כל השטויות של העולם. שם יצא ארטיק, קראנץ', קראנץ', זה, איך קוראים לזה? קורנפלקס. רבותיי, משוגעים, משוגעים. אני יושב עם אמיק במשרד, אנחנו לומדים. אבי, תשמור לי 8, תשמור לי 7! הוא אומר לי, הבאתי יום של שרגזים, אין! ביי, יש לי הרוג אותי! הוא מתקשר אליו, העובד שלו, אני לא יכול! בוא נה, הולכים פה מכות, למי אני אתן? נשאר לי 4, וזה רוצה וזה רוצה. אמרתי, למה תגיד לו, אל תתן אף אחד. אמר, לא תתן אף אחד. מה אתה עושה ריבות? משוגעים? מה אתה לא מבין? רבותיי, אתם לא... אלא תשאיר לי! מה קרה? מה זה עובד? אני לא זוכר שהייתי עושה את פעמים כאלה. שמור לי ארטיק שוקו שוקו! שוקו שוקו, קח לימון, ככה, בן תבוע. איפה היה השטויות הללו? רבותיי, אף אחד מהמבוגרים לא זוכר דברים כאלה כי לא היה. העולם נפל לשיגעון. העולם איבד את זה. אנשים השתגעו. תפסים לדברים, בואי נה, מה קרה? 20 שקל ארטיק, קנה חבילה גלידה, יותר זו. העולם... נשתגע לגמרי! מה הולך כאן? אלא מה? כבר אין מה. מה? כשאנחנו היינו ילדים, לא היה. איך אמר פעם מישהו? אם תרצו אין זו אגדה? זאת אומרת, והפרסי אומר, אם תרצו, אין.
עוצרים באמצע, זה יוצא טוב. אם תרסו, אתה מבין איך זה עובד? זה מצוין. כשאנחנו היינו ילדים, אמרו שיעבר, אתה רוצה? יופי, אין. אין כסף. לא היה כסף. המצב לא היה מאפשר לתת לך כלום. כלום. זה הכל היה זול, שלא תבינו. אבא שלהם בלי לירה. לירה. אם היה בלי לירה, זה הייתי עושה יום הטבה לרבנן. לירה זה כמו היום 10 שקל. הייתי הולך עם לירה, אומר לכם, בתור ילד הייתי הולך עם לירה, היה סרט, בשכונה שלנו הייתי הולך רואה סרט, הייתי קונה פלאפל, הייתי קונה ארטיק, הייתי קונה ושטיק, שתייה, ואני שם יעודת. תבינו כמה כסף, זה כלום. ואת זה אם היית מקבל אחת, פעם אחת בחודש דיים, הרבה הרבה, כך דיברנו מהעומד. זה משהו פלא. כשלא היה, הערכת כל דבר. כשיש, אתה מזלזל. היום ילד מקבל, עוד לא פתח את הפה, לא פתח בי חבר, לפני שהוא פותח הוא כבר מקבל. אתה רוצה ג'סטה על זה, לא זה. אין לו כבר מה לחשוף. היה לי מישהו שלמדתי איתו, הייתי בן 19, הייתי לומד איתו חברותה. הוא הגיע מארצות הברית, הוא היה בעל תשובה 6 שנים, הוא היה במשפחה של מולטי מיליארדרים, אני מבין אתכם אנשים ברעות, הוא אומר לי, תקשיב, אני למדתי בארצות הברית, בפקולטה, מקולטה, בקיצור, הוא היה בן מאוד חכם, והוא אמר שבשכונה שלו, אחוז המתאבדים היה עולה על כל היגיון ושכל. וכולם מיליארדרים. אומר לי, תקשיב טוב, ילדים, היה להם דברים שאנשים בגיל 60 חולמים עליהם. הוא אומר, מה שאתה רוצה, אבא, אני רוצה מטוס לנסוע, קח מטוס פרטי, לוקח אותו מסוקים. מה שאתה מדמיין, אומר, בשכל שלך, יש להם. מהר מאוד הם איבדו טעם ועניין בעולם. כי כבר יש לו הכל, אז לאן? לא, נגמר הסרט. אין לאן לחשוף יותר, אז מה אתה עושה פה? כל עוד יש לאדם איזה רצון למשהו, עדיין הוא חי. נגמר לך הרצון לתמם. זה מה שמניע אותך הרי. מה מניע את האדם לקום? מה לסולם אומר שהאדם הוא מאוד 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 אוהב את עצמו. ככה בן אדם בנות. אגואיסט. האגואיזם של בן אדם אומר בעל הסולם, תקשיבו טוב. אם האדם יושב ככה, כמו שאני יושב, והוא לא היה יודע בוודאות שכשהוא ירים את היד מפה לפה הוא ירוויח משהו, 70 שנה הוא גם את היד והאמרי. אתם שמעתם מה אני אמרתי? ואת אם אני קם מהכיסא, לא נוח לי לקום. כי האדם אוהב את הכבדות, לשבת, לשכב. אם לא היה לי כדאיות בקימה, לא הייתי קם. כדאיות ברמת היד, לא הייתי מרים יד. כדאיות לקום מהמיטה, לא הייתי קם מהמיטה. מה שמניע את העולם זה היצר הרע, שזה כתוב טוב מאוד מאוד, זה היצר רע, כי הוא מה שמניע את העולם. למה כולם עושים פעולות? כי היצר הרע, הוא רוצה כסף, הוא רוצה אישה, הוא רוצה. הרצונות האלה מביאים אותו. הלאה, אחי. רואים בטטה על המיטה, לא זאת. זה מה שמניע את העולם. זאת אומרת שהמציאות של האדם למעשה כאן בעולם הזה בנויה על הרצונות. נגמר לך הרצונות, אתה מת. אתם יודעים, אני תמיד אומר בשיעורים את זה. זה כל כך אמיתי. שם, זו את הדרך, זו. הרצונות של האדם זה החיים שלו. אני תמיד אומר בשיעורים ככה. ברחוב, איך זה בנוי? מי נקרא גבר? מי נקרא גבר ברחוב? אתם יודעים מי נקרא גבר ברחוב? ברחוב נקרא גבר מי? מי שלא מתלהב בכלום. חבר'ה, וואו! בואו, זה... מה זה? היה לי כזה, יש לי כזה. וואו, איזה מטוס! כל כמה שעושה יותר... זה יותר גדול לטוב. ואם הוא עושה על כל העולם, אז זה וואו וואו וואו. אח שלי, עם הכל, מה אתה עושה? פרח תמות. נגמר לך החיים. מאידך, רבותיי, שימו לב מה דוד המלך אומר בתהילים. נפשי כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. אתה יודע למה אני דומה, אומר דוד? אני בן 60, אני בן 70, דוד נפטר באיזה גיל? 70 שנה. אני בן 69, 68, ואני כמו תינוק. מה זה תינוק? לא זוכר דבר עכשיו איזה תינוק ורואה חצול עושה. יאו! יאו, יאו, מתלהב, נכון? דוד המלך אומר, החלת לראות אותי בגיל 68? יאו, יאו. טוב, בסדר, דוד. אוו, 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 דוד 68. לא הסתמתה לי ההתלהבות כמו תינוק, אני כל הזמן מתלהב מהכל. אני חי. זה מת. מי שלא מתלהב מחתול, מנמלה, מעכביש, מכל בעל חיים, לא יודע להתלהב מהבריאה, לא יודע להתלהב ממה שהוא אוכל, לא יודע להתלהב מהאישה שיש ומהחיים שיש לו, בבחינה של מת. רשעים בחייהם קוראים מתים, עכשיו תבינו למה. כי הכל
להתאמן. בגלל אומרים לך הנאו, אין לך כבר מה לעשות. אני אומר לכם, זה הדור שלנו. הדור שלנו זה דור של מתים הולכים. אנשים כבר לא יודעים מה להתלהם. קראנץ'! מה קרה? אני אומר, הנאו, זה שם קראנץ'. יש לו בבית כסף, זהב, מכונות ששוות, לא יודע מה איזה מכוניות, הוא נוסע על רולס רויס. קראנץ'! מה קרה? הכל חייב, עכשיו משהו חדש, זה עוד לא מסיד. בואו נראה. אולי זה ייתן לי את החיים. לא, לא, אח שלי. עוד מעט גם הקראנץ' שאתה תכיר אותו. בהתחלה זה הקראנץ' פיסטו. עכשיו אני הקראנץ'. עוד מעט יעשו קראנץ' טלפון חרוץ. מה קורה? גם דברים הכי משוגעים, זה... וואו. זה לא חיים. רבותיי, נפשי כגמול עלינו, אני כמו תינוק שיושב על הידיים של אמא שלו, אני מתלהב, אומר דוד המלך. ולזה קוראים חי. כל הזמן ערני לטבע. מתלהב מהכביש. וואו, איזה בריאה. שתפח שמחה לעד. מתלהב מפיל, מתלהב מגמל. ספינת מדבר. רואה לה, ריבונו של עולם, איזה בריאה. השם יודע שהוא הולך במדבר, שם לו שם, חביבי, איזה חביד, חביד ולא בריך. יכול ללכת במדבר. הוא שותה מים מתוך הזה שלו. מי זה חיבר לך את זה? איפה היית? ואיזה מוסר? בח שמו מתעלה לאן, קנגרו יש לו כיס, שם את הבן שלו בפנים, הוא הולך איתו, אתם יודעים, הוא נולד כזה קטן, הוא בתוך הכיס, הוא יונק מבפנים, שהוא גדל ויוצא החוצה. אתה בכלל לא יודע שהוא נולד, הוא בתוך הכיס שלו. איזה בריאה, איזה יופי, איזה עוצמה, קנגרו, בעל חיים שקופץ מקפץ על שני רגליו, מה זה הבריאה הזאת? כולם רצים על ארבע, הוא על שניים. לכל בריאה יש איזו ייחודיות, העטלף אין לו עיניים. עונה איזה, איך אפשר לטוס בכזו מהירות עם, עם בלי עיניים, עיוור מוצער, אין לו כלב הנחיה, אין לו מכן, אין לו כלום. זה עלי סונה, פווק! בתוך, זה נעשה בשברי של שנייה. הוא עובר, והוא לא פוגע בשום חפת, בשום עצם, הוא יודע בדיוק לאן לגשת, דפו ללכת לאוכל שלו. לא יאומן גיסובה, לא יאומן גיסובה. אמרתי לכם, עשו פעם בדיקה לראות עד איכן מגיעים גלי הסונה, עד איכן. בדקו הקראת הלף, קור הכביש, קור הכביש, עובר, האטלף הגיע, אמר מתחתיו. טוב, איך אפשר לא להתלהב דבר כזה? הבריאה הזאת, הדגים שבים, מהכוכבים, מהמזלות, ממשב הרוח. איזה עולם, מה זה תקופות האלה של השנה? חורף, קיץ, סתיו, אביב, כל כל כך מדויק, איזה עולם, איזה פלא. פריחת הצמחים, פריחת העצים, הפירות שיוצאים. אנשים לא מתבוננים, לא ידעו ולא יבינו בחושך הייתה לך. אין לו שמחה. הוא כל הזמן תקוע בתוך איזה ריבוע, בתוך מחשב, בתוך מסך, ובזה התחילו החיים שלו, ובזה נגמרו. התורה דאגה לך, שתלמד להתלהב כל הזמן, המחדש בטובו בכל יום, תמיד מעשה בראשית, כל יום אתה מתפלל, תראה איזה תפילה. הוא חטא השם כנוך העולם, משאר בדבר מערים ערבים, ובבוקר יוצא רואה, הוא רואה חושך, עושה שלום, הוא רואה את הכל, כל יום אתה אומר אותו דבר, כל יום מתלהב מחדש. מיל הארץ ולדרים עליה ברחמים. מה זה ברחמים? האור עולה לאט לאט. לא עולה מכה אחת לסנוור את בני האדם. אדם שהיה בחושך מכה אחת לקבל לא יכול להתעבר. תראו איזה יופי, השחר עולה. איזה בריאה דיוק, לא לקלקל את העיניים של בעלי החיים ובני האדם. מי פה מתנהל את כל העסק? מיל הארץ ולדרים עליה ברחמים מתחדש בטובו בכל יום, תמיד מעשה ברחמים, כל יום בריאה חדשה. איזה יופי! זה אדם חי. מת לא רואה. מת לרואה, מת לא יכול להתלהם, מת הוא מת, כמו רגישותיו. אדם שנמצא בלי תורה אין לו רגשות, הוא איבר אותה, הוא כבר לא אומר, עזב את זה, זה שטויה את זה, כל צלו שטויות. אז אין לך כלום. יש לו אישה, הוא כבר לא רואה בכלום. די, נמאס. באה תורה ואמרה, אמר רבי מאיר. אמר רבי מאיר מפני מה אמרה תורה, תהיה נידה לשבעה. למה? למה? מפני שרגיל בה וקץ בה. כמו שאמרנו כרגע, אוקיי רגליך מבית אביך, פניס בעיך ויסנאיך, יותר מדי קרבה, הוא יסנא אותך. מה עשתה התורה? איך חי את ה-60-70 שנה? מה נעשה? מחיצה. שבועיים, שבועיים. שבועיים יותרת, שבועיים עשרה. למה? אמר רבי מאיר פרשר רגיל בה וקץ בה. ואז מה? אז אמרה תורה תהיה נדע לשבעה כדי שתהיה חביבה על בעלה כי שעת כניסתה לחופה. שבועיים הוא מתגעגע אליה, ואחרי שבועיים, כאילו התחתן היום. מי ששומר מצוות כמו שצריך, אשתו נשמרת לו. מי שלא, הוא
شو مطلوب لوني الدار تاعها كل بابا بلا زمات ما بينش اني ما سيما يخد على الشيء واني ما سلاعي مسترات يلا بيت ما هدرخ مكان تترات بغاد لهم فخوصة התורה שלנו היא לא סתם נקראת תורת חיים, תורה שנותנת חיים לעושה, הגדולה תורה שנותנת חיים לעושה, כי היא מכוונת לך את החיים לצורה של חיים ולא צורה של מוות. חיים זה לא לקום ולעמוד על הרגליים, זה לא חיים. חיים זה לא אחד שהולך ונושם ומדבר ואוכל, זה לא חיים. זה לא מקרה חיים. חי רבותיי זה שיש לו חיות. הוא חי את החיים שלו עם חיות, עם שמחה, עם עושר, עם הנאה, עם תענוג, הוא שלב, הוא שמח במה שיש לו. וזה לא ייתכן רבותיי, בעולם ולא טוב. ולא החינוך הזה שהתורה נמדה אותנו ללכת בקו הישר. וזה כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת. לא קיבלנו תורה מהבורא יתברך חלילה כדי שנהיה מסכנים בה. חס ושלום. אשר בחרבנו מכל העמים ונתנו תורתו. רק לפני 3-4 ימים היום קיבלנו תורה. קיבלנו תורה עכשיו, כן, לא קיבלנו אותה לפני 3,000, עכשיו, קיבלנו תורה. מחדש. ודאי שהשם יתברך שנתן לנו את החמדה הגנוזה שלו. הוא לא נתן לו חמדה גנוזה בשביל חלילה שנהיה מסכנים בה. זה כדי שנהיה מאושרים בה. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לב, השם כועס על האדם. למה אתה לא שמח? כזה בתנך אתה לא שמח. כי לקח טוב נתתי לכם תורתי אל תעזוב. הגמרא אומרת, בנוהג שבעולם אדם שמוכר, אתם יודעים לפעמים, יש קטע שאדם מוכר משהו כי הוא רוצה למכור אותו, כי נמאס לו ממנו, כי הוא לא טוב, הוא רוצה משהו יותר טוב. למשל, קח רכב. יש לו רכב, הלאה, הסייד שלו, יאללה, מחפש איזה אחד למכור לו. והוא מוכר לו אותו, הגמרא אומרת, מה קורה שם? המוכר שמח, והלוקח שמח. שתיים שמחים, הוא שמח שהתפטר, וזה שמח שמוצא מה לקנות. אבל תאר לעצמך רבותיי שאדם יש לו רכב, אין דברים כאלה, ועד שהוא מצא את הרכב הזה, ועד שהוא בחר, אבל באו מעניין החובות הכריעו אותו, והוא חייב למכור את הרכב, הוא צריך כסף. איך הוא מוכר את הרכב? איזה באסה. איזה אוטו, איך אני אפרד ממנו. מוכר, עצר, לוקח, שמח. רבותיי, התורה הייתה אצל הקדוש ברוך הוא והיה שמח בה ומתענג בה והיה אצלו ארון שעשועים יום יום התענג בה תפקעת דורות חמדה גנוזה לפניך, תפקעת דורות ומבקש נתן לבני האדם נתן אותך על השמיים מה הקדוש ברוך הוא עשה? נתן לנו אותה והוא שמח כי לקח טוב נתתי לכם תורת ים כזאת אני חושב שמח שנתן לנו את התורה גם האדם צריך להיות שמח קיבלת מתנה כזאת, תארו לעצמכם חלילה, שאדם קיבל את התורה והוא לא שמח, איזו בגידה זה בבורא ואיזו כפיות טובה זאת, שהוא לא שמח ממה שהוא קיבל. לא שמח. לא שמח, יש הרבה מגבלות, בואי נה, זה לא קשה, זה קשה, זה לא... אתה מסכן, אתה פשוט לא מבין את האור שיש בתורה. זה לא בגלל שבאמת יש חיסרון בתורה, לא. מה אומרת כי לא ריק הוא, כי... איך כתוב שם? כי לא דבר ריק הוא מכם. מה זה כי לא דבר ריק הוא מכם? הוא דורש את הגמרא, ואם ריק הוא, אם אדם מרגיש שהתורה ריקה, מכם הוא ריק. החיסרון הוא אצלך, לא בתורה. התורה היא שלמה, התורה זה אור, התורה זה שלווה, התורה זה שלמות, התורה זה טוב. זה כמו אחד יצא בצהריים ויגיד, וואלה, מה קרה היום? השמש לא יצא. היא מלא. מה היא מלא? וואלה, בן אדם מתאר לזה. אין הסבר אחר, השמש יוצאת כל יום. השמש לא משנה, אין מצב שהשמש אומרת, שמע, מחר אני לא מגיע, יש לי רופא שיניים, לא יכול לעבוד. תכף אשוב, יצאתי לקניות. איך קראנו אתמול בברכת הלבנה? חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. ששים ושמחים לעשות רצון פונה. הם כל יום יוצאים בשמחה, בשלווה, בחדווה, לשרת את הקדוש ברוך הוא להעיר את העולם. אז מה? שלווה, שמחה גדולה בשבילם לשרת את מי שאמר והיה העולם, ששים ושמחים. חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. אין להם שינוי. שום שינוי. וכל יום הם שמחים מחדש. עשיתי את זה כבר אתמול. לא אני אוהב לך. אבל אחד מאיתנו צריך לשמוח בתורה. לדעת את המתנה הגדולה שקיבלנו. אך זה עתה. ועכשיו לנצל אותה. לקחת את התורה ולנצל אותה ללמוד אותה. ללמוד את התורה.
ללמוד את מוסר התורה, לדעת לקרב את עצמנו לתורה, לקרב את עצמנו לבורא, לדעת לגרום לכך שהשם יהיה שמח בקרבתו אלינו. חס ושלום, חס ושלום, שלא כתר, חס ושלום, שבשב מאחריך בר מינן, חס ושלום, אלא השם איתנו, כל מה שאנחנו עושים. איך דוד הצדביר כתוב את זה לדוד המלך? והשם עמו, שעל אחר כמותו וכל מקום. איש השם יעימו, הכל לא מצליח. כל אשר הוא עושה השם, מצליח בידו, נגמר. איש השם איתו מה שהיה. והיה אדוני יוסף כי השם, מה זה השם עמו? כל אשר עושה השם מצליח בידו, לא מצליח. ולכו יעזורים לו על דבר כבוד שמו, שבאמת נזכה להכיר במתנה. שנגיע למצב שבאמת אין בחירה בכלל. יש תורה ויש תורה. זה מה שיש. זה מה שיש לפרור, אין משהו אחר. כי בעזרת השם באמת נתעבוד בצורה אווירת שמיים. נגולה שלמה, תראו בימינו אמן ואמן, תזכו וימצאו, אותה אני עוד פעם אומר, חוזר ואומר. ובעניין של ספר של מלאכת יוסף, כל אחד משמיעים אותנו באינטרנט, ואלה שיושבים פה, כל אחד שלא זכה לרכוש הספר, לרכוש אותו, לא עם שתי ידיים, עם עשר ידיים. ולדעת שזה מתנה גדולה הביתה, וזה מביא אור של שבת, אור של תורה הביתה, ואין למעלה מן השבת. עלה במתנה גדולה בעצומה, בשבת, כתוב שם, מתנה תורה של בגנזה, ושבת שמה. אבל מי שלא יודע להשתמש במתנה, אז זה כבר מתנה. צריך להשתמש במתנה, אבל זה מתנה. לומדים, אז זה מלאכת יוסף, אז יודעים את המתנה, איך להשתמש בה. ואז זוכים לכל הטובות. ודבר שני, רבותיי, הספר, כמו שאמרנו, שהולך לצאת בעזרת השם יתברך בקרוב, הספר של המסר היומי, שזה החיזוק היומי, שזה בעזרת השם אלפי תאריכים, תאריך זה לחודש, זה לחודש, א' לחודש, ב' לחודש, סיוון, תמוז, אב, אלול, תשרי, וכל אחד יכול לרכוש לעצמו. אנשים מחפשים מה לקנות ליום הולדת וליום זה, ולהבדיל יום פטירה, או לא יודע מה. הלו, בן שלך יש בר מצווה, תיקח את היום הזה בשבילו שיהיה לזכותו. 260 שקל שם, שם ביום הזה, כתוב למעלה, שם של הבן שלך, כל הזמן שילמדו, שם של הבן שלך מופיע להצלחתו. יש יותר מזה, מה זה 260 שקל? ולא עוד, זה הזכות של הזיכוי הרבים, וגם הזכות של הבן שלך, וגם שכל מי שליקח, לוקח דבר כזה, וזאת שם שיצא הספר, אז הוא יקבל לספר גם בחינם אין כסף. ולכן כל אחד שיראה את המתנה הגדולה הזאת שאפשר לעשות אותה, יום הנישואין שלו, יום הולדת, לא משנה שלו, של בניו, של אשתו, בר מצווה, בת מצווה של הבת, להבדיל פטירת הורה, פטירת סבא וסבתא, לא משנה, אפילו חבר טוב שהוא רוצה להוקיר אותו ולהוקיר את זכרו, אז עושה לו נשמתו. זה חסד שאין לו קצה וגבול, מה זה 260 שקל, אפילו לא בזיחה.